אני הרציף, איתי, רון דניאל, בכל יום שני, בשעה 10 בלילה, ברדיו החיים הטובים. ערב טוב לכם. ברוכים הבאים לתוכנית הראשונה של אני הרציף. נעים מאוד. שמי רון דניאל. והנה כמה מילים אודותיי, שתדעו עם מי אתם משוחחים. השנה הגעתי בדיוק לגיל 40, כן? המשבר הידוע, אולי סתם מחליפים רכבת אחת באחרת. אולי זה לא משבר בעצם, אולי זאת הזדמנות, לא ברור עדיין. מרגיש שכן, הזדמנות. ליתר ביטחון תשאלו אותי שוב בעוד שנה, אני אדע לענות לכם יותר בוודאות. אני יזם, שזה בעצם אומר שאני מקים חברות מדי פעם, ולפעמים הן מצליחות ולפעמים לא. אבל מה שמשנה זאת הדרך. אני גם סופר, למרות שקצת מוזר לי לומר זאת, כי זה נכון שאני כותב, ונכון שבסופו של דבר חלק מהמילים שלי נערזות כספרים ונמכרות בחנויות, אבל סופר תמיד נשמעה לי מין מילה גדולה כזאת של אנשים מעבר לים, או אנשים שלוקחים את עצמם יותר מדי ברצינות. אם מתחשק לכם לבדוק בעצמכם, החודש יצא הספרי האחרון, חייו של אני הרציף, ניתן למצוא אותו בחנויות או באתר של הוצאת הספרים פרדס, אבל מספיק עליי. החלטתי שבתוכנית הראשונה נדבר על חוויות ראשוניות, כי זאת חוויה ראשונית בשבילי להגיש תוכנית, והזמנתי לפה שני אנשים מקסימים, אז בואו נכיר אותם. האורחת הראשונה שלי היא רויטל שחר המקסימה. היי, ערב טוב. מה שלומך? מצוין. רויטל היא אישה רבת פעלים, היא היום מנהלת השיווק של המטייל, שבעצם אומר שרוב הדברים שאתם קונים לטיולים שלכם, לחופשות שלכם, איכשהו היא נגע בהם בצורה כזו או אחרת. בעבר היא הייתה מנהלת של עכבר העיר, שזה אומר שפחות או יותר החוויות הראשוניות שלכם בבילויים עברו דרכה. עשתה עוד ועוד ועוד מלא דברים. את רוצה קצת להרחיב לנו? לא, זה מצחיק שאתה הציג אותי דרך הקריירה. זה מצחיק שאתה מציג אותי דרך הקריירה שלי, זה מעניין. לא, אין לי הרבה מה להוסיף. בוא נתחיל את הערב. עוד יותר? מה, כזה? עוד יותר? כזה? כזה, בדיוק. לדבר קרוב למיקרופון. לדבר קרוב למיקרופון. אוקיי, אז כזה. טוב, אז אנחנו, כמו שראיתי בתוכניות אחרות, ייקח לנו כמה דקות להתחמם, ניתן לרויטל את הזמן חימום שלה. האורח השני שלי זה עידו בן חורין, ובשבילי עידו הוא סיפור בפני עצמו. הוא יזם, מעצב אופנה, בין היתר היה מהבעלים של המותג מיזו. הוא מסעדן מוכשר, שבטח חלק מכם מכירים את המסעדות שלו, היה לו בעבר את סושידו הידועה. קרטיסט. והאיש שלעולם לא מזדקן, אני מכיר את עידו 35 שנה ותמיד אותו חיות ואותו דבר. מה נשמע עידו? ערב טוב רון, כיף להתארח אצלך. אוקיי, גם אני קרוב. כן, אז עידו ורויטל הם שני אנשים שעברו הרבה חוויות ראשוניות, חלקן טובות, חלקן רעות. בוא נתחיל באיזה שיר בבקשה ואחרי זה נדבר על החוויות האלה. כשנולדתי לפני הרבה שנים, אז עוד לא ידעתי איך הולכים ומה עושים. איש אחד בדק את מצב הכוכבים ואמר לי שפשוט אזרום עם החיים. עבר הזמן למדתי דברים, אמרו לי שעשרים ועוד עשרים זה ארבעים. הקשבתי ברצינות, ניסיתי להבין, למרות שכבר ידעתי עמוק עמוק בפנים הכל בושי. פשוט
פשוט בבאגן, תסתכלי על הירח, מסתיר אותו ענן, מחר תזר בשמש, בסביבות שעה חמש, ותשקע בצד שני, ב-20 דקות לשש. שנים השקעתי בגדול, ידעתי אם אני רוצה אני יכול, רוצה להאמין שיש יד מכוונת, למרות שלפעמים היא נראית קצת מעוקמת, שוב ושוב מופתע, למרות שכבר יודע אין שום חוקיות ואין מי שקובע. פגשתי כבר אחת עם פוטנציאל גדול, אמרה לי אהבה, בחיים זה לא הכל בושיט, פשוט בבלגן, תסתכלי על הירח, מסתיר אותו ענן, מחר תזר השמש, בסביבות שעה חמש, ותשקע בצד שני, 20 דקות לשש, הכל בושיט, פשוט בבלגן, תסתכלי על הירח, מסתיר אותו ענן, מחר תזרח השמש בסביבות שעה חמש, ותשקע בצד שני, 20 דקות לשש, הכל בושיט פשוט. מה 20 דקות לשש, הכל בושיט פשוט. אני אומר הכל בולשיט, ארי גורלי. שיר גדול. נכון? כן, אני זוכרת את הפעם הראשונה ששלחת לי אותו. כן, הכל בולשיט. אני חושב שבאמת הכל בולשיט, חוץ מחוויות ראשוניות שמגדירות איך מרגיש כל השאר. לגמרי. שזה בעצם הכל. כן, הכל מוגדר באיזה רגע, ואחרי זה אנחנו רק משחזרים דברים, נכון? איכשהו. קורה לנו משהו חדש, ואז אנחנו... מתי זה מוגדר? ברגע שאנחנו חווים משהו פעם ראשונה, זה לא משנה מה, לא? נראה לי. אוקיי. אז כן, וחוץ מזה, הכל בולשיט. אולי גם הרגע הזה הוא סוג של בולשיט. בוא ננסה להבין אותו. בוא ננסה ככה לראות מה אתם חושבים עליו. אנחנו פה בשביל החוויה הראשונית. לגמרי. אני שאלתי את עצמי היום איך אני נשמעת ברדיו. זה יהיה פעם ראשונה. אז יש עכשיו בוואטסאפ את ה... אם תמשיכי לברוח מהמיקרופון, את לא תשמעי ברדיו. אז אני לא אשמע ברדיו פעם ראשונה, וזאת תהיה הפעם האחרונה. אז יש בוואטסאפ את האפשרות הזאת, תקליט את עצמך, ואז אתה שומע את עצמך. זה כל כך מוזר לשמוע את הכל. מאוד מוזר לשמוע את עצמך. אבל זה מצוין לשמוע אותך, רון, האמת היא. לא הכרתי את הכישרון החבוי הזה. אז כן. כן, הטכנולוגיה נותנת הרבה הזדמנויות לחוויות ראשוניות של מוציאות אותנו מעצמנו, נכון? כאילו, לשמוע את עצמך פעם ראשונה, לראות את עצמך, הצילומים הראשונים, פעם האינדיאנים חשבו שאם מצלמים אותך זה לוקח לך את הנפש, כי הם לא, איך אתה מופיע פתאום מחוץ לעצמך. אז לפי זה אנחנו כבר מזמן, הנפש שלנו אי שם בעידן הסלפי. הנפש, כן, אולי זה השפיע, אבל בוא, באמת זה מצחיק, כי יושב פה מר בן חורין, מגיע פסח, יושבת מנהלת השיווק של המטייל. יש את רויטל שחר. רויטל שחר, מנהלת השיווק של המטייל, פוגשת את בן חורין קצת לפני פסח. זה בכלל חוויה ראשונית של, אולי אפשר לתפור ממנה איזה אריזה כזאת של טיול דמיוני עכשיו בתודעה שלנו. ואני רוצה להתחיל עם כמה אסוציאציות שיובילו אותנו לאט לאט לאזור הזה של, של מה זה חוויה ראשונית. אז אני אזרוק מילה ו... תגידו לי מה זה מעלה בכם, או תגידו לקהל שלנו. תרגישו חופשי להגיד כל מה שעולה. המילה חושים, אני רוצה להתחיל. לא, אתה מפתיע.
צריך לאסוף את זה. החושים, דרכם אנחנו אוספים את כל המידע הרי, על כל מה שקורה סביבנו ובתוכנו. ויש חושים שחביבים עלינו יותר ויש פחות. למשל, יש מי שמאוד אוהבים מגע, ויש מי שלא. יש מי שתסתפק מראה עיניים ומשמע אוזניים. כלומר, יש, אני חושב שמגע, החוש המגע או החוש המישוש, הוא חוש יותר אקטיבי, והראייה והשמיעה ושאר החושים עושים יותר פסיביים. חוש הריח? הוא בוודאי לא אקטיבי. זאת אומרת, אתה קולט דאטה, דרכו. אבל החשיבות שאנחנו נותנים לחושים היא, אני חושב, מאוד אינדיבידואלית. כל אחד והסקאלה של החשיבות של החושים שלו. מה את אומרת היום על החושים? אני אומרת שמה היינו עושים בלעדיהם, ואיך היינו חוזרים לכל החוויות הראשוניות שלנו, אם לא... אני למשל מכורה מוזיקה מחזירה אותי, אני ישר למקומות וריחות מחזירים אותי נורא מהר. וזה מעניין מה שאמרת על העניין הזה של אקטיביות ופסיביות. אז אני מאוד אקטיבית, נראה לי מאוד אקטיבית. אז בעצם אתם אומרים שכל חוויה ראשונית באיזשהו אופן, היא קודם כל עוברת המסננת של החושים, עוד בכלל לפני שהיא נכנסת אלינו, לפני שאנחנו יודעים מה החוויה, אנחנו חשים משהו. כן, זה הרבה, אתה יודע, זה הרבה לפני שזה מתחיל להיכנס לניתוחים וקוגניציה, וקודם כל נקלט. לא יודעת, אני מבחינתי זה כל החושים עובדים כל הזמן, אבל... ואם היינו יכולים להשאיר את זה שם ברמת החוויה החושית ולא לתת לזה את הפרשנויות ואת הקטלוג ואת השיפוטיות, אני חושבת של זה טוב או רע, זה נעים לי, זה לא נעים לי, זה פשוט מה שזה, זה היה מקסים. אם במקום שיפוטיות תכניסי פשוט תחושה, אבל לא התחושה של החושים אלא התחושה הפנימית, מה ההבדל? החושים, אם אתה נוגע במשטח, אתה יכול להגיד, התחושה היא קרה, קשה, הריח כזה או אחר. מה שאתה עושה, אם זה בפנים, זה עושה לי נעים או לא נעים, זה מתאים לי או לא... תן לדוגמה, עוברת לידך אישה יפה ברחנית. מה זה מעורר בך בחושים? אז יש פה כמה חושים שישר השתתפו בה... היא לא צריכה לגעת לך בשביל זה, נכון? מספיק שהיא עוברת. רוצה זה יכול. רצוי, אבל אתה יודע. אני חושב שמראה הריח בדרך כלל לא עושה פה הרבה. אוקיי. אצלי במשרד אומרים ששומעים כשאני מגיעה. שומעים כשאני מגיעה. אבל אמרת, אישה יפה עוברת לידך. אז כבר מראש הגדרת איזושהי סיטואציה מאוד. ואם היא לא יפה? אין דבר כזה אצל רון. כל הנשים יפות. אוקיי. וגם נכון. נכון. אני מכירה אותי. מה אומרת לכם המילה סבל? אני עכשיו בעיצומו של ספר שנקרא בודהיזם, פסיכותרפיה ומדיטציה. אז אם לא באים, אם אנחנו לא מגיעים בשיפוטיות למה שאנחנו מרגישים, אז על פניו אין סבל, יש איזושהי חוויה חושית שאנחנו בתוכה, וצריך פשוט לתת לה להיות, והיא תשתנה כשום תחושה לא נשארת. אז הסבל לא קיים? לא בעצם? קיים, מה פתאום? אתה סובל אי פעם, תגיד? לפעמים. האמת היא שגם אני. אז יש סבל או אין סבל? יש סבל ויש סבל וכולם סובלים, וסבל זה חלק... טוב, אני נשמעת עכשיו כמו אשתו של הבודה. להפך, הם דווקא, הבודהיסטים דווקא מעודדים את הסבל. זה בעצם המהות. אני לא יודעת אם הם מעודדים, אבל הם מעודדים אותנו לקבל אותו כחלק הכרחי. לא להיות בתשוקה מתמדת אחרי עונג ולהימנע מכאב, אבל... סבל קיים, זה חלק מאיתנו, והניסיון להדוף אותו הוא להיאבק בו, הוא אין... מיותר. נדון בשלון מראש. לגמרי. וכשאת סובלת ממשהו, או כשאתה סובל ממשהו,
החוויה של הסבל היא זיכרון, או שהיא תוצאה משהו שקורה עכשיו? או שמשהו שקורה עכשיו הוא בדרך כלל איזה זיכרון חושי שגורם לנו לחשוב שאנחנו סובלים? הכאב החושי הוא כמובן זה שמפעיל אותנו הכי הרבה, כאב ראש, כאב כלשהו, פיזי, ישר מתרוגם במונחים שאפשר לחמת אותם ויש להם איזושהי סקאלה. כאב לי מאוד, כאב לי קצת, אבל הכאב, זה לא הכאב הקשה. הכאב הקשה הוא הרגשי, תחושת ההחמצה. אני חושב שזה הכאב. איזשהו תשוקה או חוש או... אובדן והחמצה. כלומר, היה לי משהו ואין לי אותו יותר, או לעולם לא יהיה לי, או החמצתי את ההזדמנות, או משהו. זה, אני חושב, ה... אני חושבת שהוא מאוד מושפע. הסבל שלנו מאוד מושפע מהזיכרון הרגשי שלנו. לא בהכרח מה שקורה לנו בו ברגע הוא כל כך נורא. אני חושבת שאי אפשר להפריד ביניהם. נכון, לפעמים התחושה היא שאם קורה משהו באותו רגע, אז אפשר להתגבר עליו, אבל אם הוא פתאום יושב לנו רגשית על איזה... אני לא חושבת שאנחנו מנתחים את זה כל כך כשזה קורה. כמו שלזה ילדה אמרה לי שבוע שעבר, רויטל, כואב לי בלב. אז... כאב לה בלב, לא בטוח בגלל מה שקרה לה באותו יום. ברור, לכולנו, זה יושב על איזה... לא אוהב את המילה הזאת, אבל טראומה. אז כבן התרבות המערבית, שגדל על איך בורחים מהסבל, או מתכחשים לקיומו, נעבור לשמוע את White Rabbit של Jefferson Airplane, שזה שיר באיזשהו אופן על בריחה מהסבל. והאופן המערבי שבו בורחים מהסבל. בבקשה. Jefferson Airplane, כן, שיר על סמים, שיר על תרופות, על סמים משכחים, על סמים מעוררים. אנחנו נגד. נכון, רציתי להגיד, ואז אמרתי, וואי, אני נשמע מאוד לא... לא אינית. מגניבה, כן.
כאילו, סמים נשמע לי סבל, התמכרות קשה נשמעת לי סבל. אז זהו, אני מציגתי את השיחה על הסבל, התוכנית הזאת. באמת? ואתה מחליט. כן, והמיקרופון בידיי. ואחרי שדיברנו על סבל, והגענו למסקנה שהוא קיים, אבל הוא קיים בראש שלנו, וברגע שלנו, אבל הוא לא קיים בעולם מחוץ עלינו, אלא רק בדרך שאנחנו מפרשים אותו, אולי הגיע הזמן לשנות קצת, ולשמוע על חוויה ראשונית שתלך איתך תמיד. משהו שנחקק בך ועיף אותך למעלה. זה לא מה שלחשתי לך מקודם, אל תשאל אותי. זה בדיוק היה אורת לשאול אותי. לגמרי, אני תמיד מרימה להנחתות. אולי לא, לא תיכנסי לחוויה, אבל למשהו שהפקת ממנה. ועכשיו שניכם שואלים אותי? לא, אני ברגע זה החזרתי. תחזיר לי שאלה. כל יום הוא ספוג בחוויות ראשוניות. אנחנו פשוט מאוד אוהבים, אנחנו מאוד דרמטיים, אנחנו צריכים שיהיו לנו חוויות גדולות ומשמעותיות, שאותם אנחנו נזכור וננצור. ואז שאנחנו מתבגרים, אנחנו מתבאסים שכבר אין לנו את החוויות הראשוניות האלה כל כך הרבה, ופעם הכל היה מרגש. השאלה אם חוויה ראשונית זה משהו שקורה בפעם הראשונה, או איזושהי תחושה שחווים בפעם הראשונה. ואני תמיד שואל את עצמי, כי לפעמים אני מנסה לחוות חוויות ראשוניות בהתנסות שעוד לא התנסיתי, כמו למשל עכשיו, להגיש תוכנית ברדיו. לראות איזה רון זה מוציא ממני לעשות משהו שהוא לא במסגרת השוטפת של הקיום שלי. לא באזור הנוחות. לא באזור הנוחות שלי. אבל לפעמים חוויה ראשונית היא משהו אחר לגמרי, לפעמים הוא חיבוק לאישה שאני אוהב, או סתם אחר צהריים עם הילדים שלי שבו אני מנסה להרגיש אחרת ממה שאני רגיל להרגיש באותם סיטואציות, ואז החוויה הראשונית היא לאו דווקא הפעולה שאני עושה בחוץ, אלא האם אני לפעולה מסוימת יכול להרגיש מחדש משהו. ומה בכלל הגדיר את הפעולה הזאת שגרמה לי להרגיש ככה מלכתחילה? הרי לא תמיד למשל היו לי ילדים, ולא תמיד אחר צהריים הילדים ירגיש כמו שהוא מרגיש. היה איזשהו רגע שבו חוויתי איתה משהו, נכנסתי לאזור נוחות חדש, ומאז אנחנו משחזרים פעם אחרי פעם את אותו אני הזה שנוצק פנימה, עד שהוא מתחזק ומקבל קצת גוונים, אבל הוא נהיה פחות או יותר יציב. השאלה היא מה שאנחנו חייבים לחוות חוויות חדשות מבחוץ, או שאנחנו יכולים לייצר חוויות ראשוניות על פעולות שאנחנו כבר עושים ביומיום שלנו. האם פקיד בנק יכול להגיע לבנק בבוקר ולהכין לעצמו את כוס הקפה ולהתיישב ולהרגיש אחרת ממה שהוא הרגיש אתמול? אני חושב שפה המפתח בא להרגיש אחרת. החוויה לא חייבת עוד שונה, אלא התחושה פירוש שלה, איך שהיא נחקקת בתוכנו, זה הדבר הראשוני שאפשר ליצור. בעצם, אם, שוב פעם, אני מנסה להימנע מדיבור כללי, וקצת להיות יותר אישי, כשאני, אני שכללתי לעצמי את הפילטרים שלי, בדרך נשימות ועוד כמה טכניקות שכאלה, שבעצם מאפשרות לי לחוש את מה שקורה סביבי כל פעם בצורה אחרת. אני לא אומר מחובר יותר לזה, אלא נפגש יותר עם דברים חדשים. זאת אומרת, אותה חוויה של הקוס קפה של הפקיד בבנק יכולה עכשיו להעלות בי רגשות, עכשיו אני פתאום אשים לב שעלו לי הרגשות האלה. זה בעצם שהם היו שם כל הזמן, אבל באופן ראשוני אתה חווה אותם. בדיוק. פעם ראשונה שמתי לב, אני תמיד חוויתי אותם, אבל התחקתי את זה איפשהו. לא נתתי לזה ביטוי על פני השטח. ועכשיו, הנה, אני מרגיש את זה. ואז זה חוויה ראשונית. ואז זה ראשוני. כי אתה חי את הרגש. את הקפה הזה שתיתי אלפי פעמים קודם בבנק. אבל הוא עכשיו. אבל הוא עכשיו. עכשיו הוא אחרת. אני חושבת ש...
באמת קצת גם לפני התוכנית חשבתי על ההבדל המאוד מהותי הזה בין חוויה ראשונה לחוויה ראשונית, וחוויה ראשונית זה באמת לא בהכרח העניין החדש שבה, אלא העניין ה... נקרא לזה טהור. משהו ראשוני מחזיר אותי למשהו מאוד לא בהכרח רציף, לא בהכרח מודע, למשהו שמתחבר למשהו מאוד כמהי, מאוד שהוא מנוטרל מפרשנויות, והוא הכי בייבי, ולהיות בתוך חוויה כלשהי ולהרשות לעצמך להיות בה במקום מאוד מאוד ראשוני, זה אומר להיות נקי משפיטה של החוויה, להיות מוכן לחוות אותה בצורה הכי בסיסית. זהו, ראשוני זה מזכיר, זה מחבר אותי למשהו מאוד בסיסי. ואנחנו לא תמיד מסוגלים לחוות את הדברים בצורה כזאת. ואיך את עושה את זה? איך את מנטרלת את השיפוטיות ואת ה... אני חושב שבגלל זה יש את המשפט Love beats the demons. כי בסופו של דבר, כשאנחנו עושים משהו, ו... אנחנו חווים אותו, אם הוא טוב לנו, ישר התודעה שלנו זורקת פנימה את כל הפעמים שעשינו דברים דומים, וזה עלול להשתבש. וזה כביכול השדים שאנחנו חווים, זה מעורר בנו פחדים. וכנראה שהדרך היחידה אולי לחוות חוויה ראשונית, היא היכולת להסתכל עליהם בלי להזדהות איתם. להגיד, אוקיי, זה רק איזשהו זיכרון של החוש, או זיכרון של הרגש, או אולי זיכרון של המחשבה, אבל זה לא מה שקורה עכשיו. לזה את מתכוונת? לא יודעת. אני לא יודעת. אני חושבת, סיפרתי לך, רון, הייתי במדבר לפני שבוע בערך. הייתי 6 ימים במסע מאוד משמעותי עם קבוצה של נערות. אני אוהבת את השטח, אני אוהבת לטייל. זה מצחיק, זה לא קשור לעבודה שלי ולמטייל ממש. אבל איכשהו זה יצא ש... העבודה שלך אני מטייל לשבת במשרד כל היום. אני חושבת במשרד אבסורד, כל לא? היום, והפלורסנט מנטרל לי את החושים. ואז את יוצאת למדבר, הכל פתוח. למדבר, ואז הנקבוביות, הכל נפתח, האוויר עושה לי פילינג, ואני מתחילה להרגיש. והייתי לא מעט במדבר בשנים האחרונות, ובטבע בכלל. ושם אני יכולה להגיד שיש לי המון חוויות ראשוניות. כי אני, בדיוק העניין הזה שאני מנוטרלת מהמראות מסביבי, מהשוואות, מהצורך לנתח, היכולת להיות במובן הזה של להיות, שהוא כל כך קשה ביום-יום, הופך להיות לי הרבה יותר קל שם. ומה שחוויתי שם היה הכי קרוב לחוויה הראשונית של איזשהו חיבור. מדבר זה דוגמה נהדרת, מפני שאין את כל הריגושים שקופצים עליך בעיר. זה הדבר הכי ראשוני שיכול להיות מדבר. זאת אומרת, כל פעם הסתובבתי ואמרתי, רגע, עכשיו... אבל גם הביקור העשירי הוא חוויה ראשונית? אני עברתי את העשירי, עברתי את ה-20. זה בהופעות של אהוד בנאי, זה כל פעם מחדש, זה ראשוני. אוקיי. זאת אומרת, מה שמעורר בך אהבה בלב. מה שמעורר בי, כן. מה שמעורר Love beats the demons. שזה לא, כן, איכשהו אצלי זה לא עובד, נגיד, עם מועדונים, אבל זה עובד לי מאוד חזק. כן, יש לי סרם נורא חזק בטבע. ואני ממליצה על זה ממש בחום. ותעברו בלמטסה. שיווק ראשוני. לא, איפה? אני בכלל לא מתעסקת עם החנויות. אני יכול לספר לך שבינואר מלאו לי 40. רון, אני זוכרת את זה. ואפרופו חוויות ראשוניות, אני חווה חוויות ראשוניות כמשהו פנימי, זה כאילו החיים שלי הם די מונוטונים מבחינה חיצונית, אבל... סוערים בפנים. סוערים בפנים, כן. והמון שנים חשבתי כאילו על עצמי, אוקיי, הייתי ילד, אחרי זה הייתי נער, אחרי זה הייתי גבר צעיר, או מה זה אומר בכלל להיות גבר צעיר.
פתאום ביום הולדת 40 שלי, היה לי איזה רגע כזה, שפתאום הרגשתי, אוקיי, זה המשמעות של להיות גבר, אז עכשיו אני גבר, וקודם הייתי ילד, או אולי זה בתוך זה. היה לי מין רגע כזה של מצב הוויה שונה בתוך עצמי. ולמה אני מספח על הוויה הראשונית הזאת? למעשה אני מספח בגלל שיר שאני מאוד אוהב, ששמעתי באותו יום, אני רוצה לשמיע לכם אותו עכשיו. יש שיר של להקה שנקראת Smooth, קוראים לו I'm a Man. אצלי פנימית הוא מתקשר לחוויה הראשונית של, אוקיי, עכשיו אני לא ילד, עכשיו אני גבר. אולי זה ידבר גם עליכם. Incredible man on this earth. חזרנו אליכם. היוש. ובזמן שסמוב שרו אודות גבריות שלהם,
אני, דוב, רויטל, דיסקסנו קצת על בעצם איך כל הדבר הזה מתקשר. דיברנו על סבל, דיברנו על חושים, דיברנו על רגשות, אבל מה הקשר של זה לחוויות ראשוניות? הייתי רוצה שנדבר על זה קצת, כי כולנו אנשים נורא רציונליים. קורה לנו משהו, אנחנו עכשיו חושבים מחשבות על איך לגשת אליו, על מה נרגיש לגביו. יש לנו תמיד דמיונות של זה ירגיש לנו טוב או ירגיש לנו רע, אם דברים יצליחו או לא יצליחו. מה נכון? מה נכון? מה לא נכון? מה נכון? מה לא נכון? אנחנו לפני החוויה, אנחנו כבר יודעים אותה כביכול בראש שלנו, ואז אנחנו חווים אותה. השאלה אם היכולת שלנו לחוות אותה בפעם הראשונה היא בכלל קיימת, כשאנחנו יודעים מראש. ברגע שהתקלקלנו כבר, אם יש לנו את המדדים החברתיים המקובלים, אנחנו קשה לנו מאוד לחזור למדדים האוטונומיים, העצמיים שלנו. אנחנו יותר מדי מקובעים ובסקלות שלמדנו מסביב שהן הנכונות, מה זה הצלחה, מה הוא סולם ההצלחה, לאן זה מוביל, מה היא הדרגה אחת מעל השנייה. יותר כסף, יותר, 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 מכל דבר. היא גם בעיקר חייבת להיות חיובית. נכון. אנחנו נורא רוצים שהחוויות יהיו חיוביות, ואנחנו רוצים שזה יהיה נורא ראשוני וכמו בפעם הראשונה, ואני רוצה להתאהב כמו שהתאהבתי פעם, ואני רוצה להתרגש כמו שהתרגשתי פעם, ואני רוצה ש... אבל כמו שאמרתם, אנחנו מקלקלים מראש, וזה קצת מבאס. אנחנו גם... אני חושבת שאנחנו אפילו, אנחנו פשוט נמנעים ממלא חוויות, בגלל הניתוח הזה, ובגלל שזה עבר את כל השלבים במפעל, מהקקאו, זה הפך להיות איזה קינדר מאפן, שלא כבר בא לאכול אותו. אז מה עושים? אם בעצם בגיל מאוד צעיר, חווים כמעט כל דווח של רגש אפשרי, בצורה כזו או אחרת, ואחרי זה... כל שאר הרגשות שאנחנו חווים והחוויות, זה סוג של תכנות של איזה רגשות אנחנו אמורים לרצות להרגיש, על מה שאמור לקרות לנו ועוד לא קרה. אז מה עושים? זה קשה מאוד ללמוד את הדרך איך לשנות. זה משהו שקורה, לי זה קרה. והאנשים שאני מכיר בדרך כלל שעברו... איך זה קרה? משבר כלשהו שאתה עובר בחיים. אנחנו עוברים המון משברים. צריך איזה ריסט. צריך איזשהו משבר רציני כזה, שבאמת ייתן לך איזה... קפה. כן, קפה כזאת שתמחוק את כל הערכים שאתה חושב שהאמנת בה, או שבאמנת בהם עד לאותו רגע. היא תמחוק אותם או שהיא תראה את החושך בפשוט שלהם? כן. היא פשוט תיתן לך את הקנה מידה החדש, שאומר, רגע, כל מה שהאמנת בו עד היום בעצם לא כל כך נכון, לא כל כך עזר לך ברגע האמת. ואולי יש ערכים אחרים שאתה יכול להתחבר אליהם שיותר נכונים, יותר מתאימים לך. השאלה היא, מרגע שאתה מגיע עם התובנה הזאת, איך עכשיו לתרגם את זה ללחיות אחרת? אחרי, אני יודע שאם יהיה לי יותר כסף, יהיה לי יותר טוב. נכון? זה מה שלמדנו. איך עכשיו אני פתאום יכול להיות עם פחות כסף, יהיה לי יותר טוב? או כל דבר אחר שהאמנתי בו עד אותו רגע. כל מיני פרדיגמות כאלה שאנחנו הולכים איתם בעולם, ואז כל דבר שאנחנו נתקלים, אנחנו שופטים לפי הפרדיגמות האלה. ומגיע רגע, ואנחנו נתקלים בקיר, והפרדיגמה לא עוזרת, ואנחנו נלחמים ונלחמים ונלחמים, וסורטים את הקירות, ושום דבר לא עוזר, הפרדיגמה לא עובדת, המשוואה, אחד ועוד אחד שווה שתיים, פתאום לא שווה שתיים, ושום דבר שנעשה לא יגרום לה להיות שווה שתיים. היא לא עובדת בשום מקום בחיים. ואז מה? ואז אתה צריך לפתח איזשהו כלי אחר, לבחון את הערכים, את המציאות, אחת מהמציאויות שלך, את זאת שאתה מתחבר אליה. אצלי זה נשימה. אתה פשוט נושם. אני פשוט מקשיב לנשימה, כי היא לא יכולה... עכשיו פתאום קראתי שאני כבר כמה דקות עצורת נשימה, אני תוהה עם זה. בגלל שכשעידו מדבר רוב האנשים ואני יותר נשימה, האמת היא שכן. אז מה אתה מתרגל? הנשימה לא מזייפת, אתה לא יכול לכוון אותה. אתה נושם באופן רפלקסיבי, אתה לא יכול לקבוע אם לנשום, אתה יכול קצת לשלוט, לנשום יותר לאט יותר מהר, אבל בעיקרון, אם אתה לא באמת מנסה, הנשימה היא כלי שנותן לך את המבחן הכי אמיתי בשבילי,
למה אני מרגיש כלפי מה שאני חווה כרגע. וכשבאה החוויה הראשונית, אתה מרגיש איזשהו שינוי בנשימה? כשאני אומר נשימה, אני בעצם מדבר על כל המערכת שמתחילה מהנשימה ומתפשטת לכל הגוף. אני מנסה להרגיש את הכל. הנשימה זה הכי קל, כי אפשר לעקוב אחריה. אתה יכול איכשהו להתחבר אליה, להרגיש אותה, להיפגש איתה. ואתה מרגיש שינויים בנשימה. אחר כך יש עוד שינויים, שכל אחד יכול לפתח ולהרגיש את המיומנות הזאת של לחוש את השינויים שקורים במערכות אחרות בגוף. חום, זיעה, דופק ונשימה. ואז מה, אם אתה, אני אשאל כזה, כמישהי שלא נושמת, מספיק. אתה נמצא באיזו סיטואציה, או לפני איזושהי חוויה ראשונית, או בתוך החוויה לצורך העניין, האמת היא לא חייבת להיות ראשונית, רון, בוא נשחרר. יאללה. אני מוחא כפיים לשחרור. ואז מה, ואז אתה אומר, אוקיי, בוא ננשום. לא. ואז אתה בודק אם זה עושה לך, בוא ננשום, עכשיו לקחת נשימה, כבר עשית את התהליך שהוא לגמרי מודע. נגמר, הלך האוויר. קלקלת את הראשוניות. את האותנטיות של הנשימה הזאת. לא עכשיו. לא, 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 ברור, אבל אני אומרת, באמת, אתה עושה עם עצמך את הנשימות האלה בקצב. אני מקשיב, אני שם לב להם. אז אתה שם לב, אוקיי, את הנשימה בעצם גורמת לנו לתשומת לב הרבה יותר גדולה למה שאנחנו מרגישים. אני חושב שמה שעידו מנסה לומר זה שברגע שהוא נמצא בנשימה שלו, ושם את תשומת הלב שלו על הנשימה שלו, הוא לא עסוק במחשבה שלו. ואז הרגע שלו, במקום להיות מתורגם, יכול לחוות את החיים בצורה יותר נקייה. נדמה לי שלשם ידוח יותר בסופו של דבר. שנים של מדיטציה, ואיך לא ידעתי שאני רק צריכה לבוא לתוכנית ולהבין את זה, רון. כן. בסוף התודעה שלנו רוצה ללכת לאנשהו. כל הזמן. כן, ואנחנו רגילים להיות במחשבות. המחשבות האלה מונעות מהחוויות להיות ראשוניות, כי כל רגע שישר מקפיץ מחשבה בעד, נגד, זה הולך להיות טוב, זה הולך להיות רע. ובעצם הפתרון שעידו מצא לזה, תקן אותי אם אני טועה, אני מדבר פה בשמך, זה שאם הוא מתרכז בנשימה, אז התודעה שלו עסוקה בנשימה שלו, במקום להיות עסוקה במחשבה שלו. זה נכון? לגמרי נכון. ואז כמו שאמרת בהפסקה ככה, שגם בהחלטות עסקיות אפילו. אני יכול לזהות אפילו, אתה מרגיש יותר טוב את הסיטואציה. לגמרי. אני יכול לזהות שברי נשימה של אלפית השנייה, שפתאום כזה קטן. רק כדי שלמאזינים שלנו יהיה קצת רקע, עידו מתאמן המון שנים בקראטה, יש לו חגורה שחורה בשוטוקן, נכון? שיטה שמשלבת המון. אני מתאמן שיטה שונה לחלוטין, שגם מתמקד בנשימה, אבל זה המקור שעידו כנראה הביא את הנשימה שלו. דווקא לא. האוניות הלחימה, זה נורא נורא חשוב לנשום, ובאמת מתחילים, לא נושמים, ובאמת מהר מאוד נגמרים מהעייפות, כי אין להם אוויר. ומי שקצת יותר מנוסה יודע לנשום. וזה בעצם העניין, אתה נושם, אתה יכול להחזיק הרבה יותר זמן בקרב. אבל בערך, אני לא הייתי מאמיס יותר מדי תובנות שכאלה על אומנות הלחימה, שאני חוויתי וחוויתי הרבה. למעט טייצ'י, ששם באמת כן יש את זה. וכמה מנגזרותיו של הקונג פו. אבל באומנות הלחימה קשות, אני לא נפגשתי עם יותר מדי חשיבות אנשים, לכן זה לא המקום. אני למדתי את זה מאיש אחד, פשוט לימד אותי את הדגש הזה של ההקשבה, של עצימת לב לנשימה. ולקחתי את הכלי הזה כשנזקקתי לו. וראה זה פלא, גיליתי נפלאות. גיליתי תחושות והתחברתי, נפגשתי עם דברים בתוכי שלא העזתי להיפגש איתם. ויש רגעים שקורים לי כמעט כל יום, מין סוג של חוויה ראשונית שאני חווה כל הזמן, שפתאום משהו יכול לרגש אותי בצורה יוצאת דופן. אתה פשוט נוכח עכשיו בגלל הנשימה. אני לא נותן לזה להיעלם, אני נשאר עם זה.
אני באופן אישי מאוד מתחבר למה שאתה אומר. אני חושב שבסוף שאתה נוכח, אז הכל ראשוני, כי הכל קורה עכשיו. הוא בעיקר קורה ולא נשאר אצלנו בראש. נכון, נשאר לנו, סימנו לי שיש לנו דקה, קצת פחות. אז קודם כל אני רוצה להודות לכם על השיחה הזאת. אני לא חושב שהספקנו להגיע לאן שרצינו, זה עבר מהר. המשפט האחרון על חוויות ראשוניות, שחשוב לי להגיד, אני חושב שחוויה ראשונית בסוף היא אותה חוויה שהיו את החיים לפניה ויהיו את החיים אחריה. וגם אם השינוי הוא רק רבע מעלה, הוא עדיין שינוי של רבע מעלה במי אני לפני החוויה ואחרי החוויה. בדרך כלל אלה החוויות שמעתיקות את הנשימה, ואולי בגלל זה הנשימה וללמוד לחנך אותה היא זאת שעוזרת לך לצלוח אותה בצורה יותר בוגרת מאשר בילדות או באופן אקראי. זאת רק דעתי. רק אלוהים יודע, כנראה את התשובה. ואנחנו נסיים עם שיר עליו. Spirit in the Sky, נורמן גרינבאום. תודה שהייתם איתנו. תודה. תודה, תודה רון שהזמנת.